התחלתי בכלל בלחכות את האח שלי מצייר קומיקסי, וראיתי שזה הולך לי, והחבר'ה התלהבו, והבנות רצו שאני אצייר אותם, ואחר כך כל הקיבוץ רצה שאני אצייר לו את התפורות. אני חושב שאז הבנתי שזה המקום שלי. שמי שחר לולב, אני אדריכל, נשוי להדסה ואב לשלוש בנות. אני בעלים של משרד סו ארכיטקצ'ר יחד עם עודד רוזנקיר. ב-2007 הקמנו את המשרד, עוד כשהייתי סטודנט בויצו חיפה. זה היה אתגר מאוד גדול, אבל מאוד נהניתי גם מצד אחד ללמוד ולקבל, וגם מצד אחד כבר להתחיל ליישם יחד עם, עם השותף שלי ולהתחיל להתמודד עם פרויקטים אמיתיים. ויצו חיפה בעצם נתן לי בית שבתוכו אני יכול ליצור, נתן לי את המקום לראות איך אתה תופס את העולם הזה ולתת לך את המקום בתוך המקצוע. האווירה המשפחתית הזאת בויצו חיפה היא אווירה מאוד מאוד חזקה, שמוציאה בעצם מכל אחד את המיטב. זכינו ב-2012 בתחרות לתכנון מוזיאון הטבע בירושלים, ליד הכנסת, ליד מוזיאון ישראל, וזה אולי שיא בקריירה שלנו עד כה. והייתי אולי ממליץ לכל סטודנט ככה להתנסות גם בעבודה מעשית תוך כדי הלימודים. להיות אדריכל זה לא פשוט, אתה קם בבוקר, מתרוצצות לך המון מחשבות לגבי המשך היום. זה איזשהו אדרנלין ככה מטורף, שאם אתה מסיים יום מוצלח, אתה בהיי.